ז'יז'ה מלקקת את הקטנצ'יק הקטן. למה? למה? כי היא רוצה להוריד ממנו את כל מה שהיה לפני כן, לאפשר לו לעמוד על הרגליים, שלא שום דבר דביק. ככה זה במורדים. איך, מה? הוא אוכל כל דבר. יבא, אתה אוהב גם אותו. בטח שאני אוהב אותו. לוף לוף. אבא מאושר, אלוף. עוד לא בן שנה וכבר הוא אבא. עכשיו אולי הוא בן שנה בעצם, עכשיו אולי ככה משהו כזה.